בורא עולם הוא אל מסתתר. לכן גם קוראים לעולם בשם הזה, מלשון העלם. מתי בורא עולם מתגלה לראשונה למשה? הוא מתגלה לו בקוץ. למה בורא עולם מתגלה לו במקום רחוק, בארץ גושן, במדבר, בקוץ? מה, הוא לא יכול להתגלות על השטיח האדום, מאחורי איזה ארגון גדול? מה היה לנו פה? אז בורא עולם אוהב את הפשטות. למשל, אם מישהו נותן צדקה ענקית, אבל עושה מזה אירוע גדול. ולעומת זה מישהו נותן צדקה ממש ממש קטנה, אבל בסתר. ממה בורא עולם יותר התרגש נראה לכם? אז לפעמים אנשים מתבלבלים, והם נותנים